שלום חברים יקרים, ברוכים הבאים לפורטנייט סיזן 4. ההתרגשות מטורפת, יש לי כבר את הבטל פאס החדש. כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה אפדייטים, באמת משהו מטורף. דבר ראשון, הסקינים החדשים, יש לנו את הגיבור על, יש לנו, זה לא יודע מה זה, לוחם כלשהו, לוחם מטורף שכנראה ילחם בחייזרים שנפלו מהחללית. הם הוסיפו משהו חדש שלא היה לפני. חלק מהאימוטס שיש לנו, אפשר לעשות גם ספרי. זאת אומרת, אתה מגיע לקיר, למדרגות, לכל מקום, לוחץ על האימוט הזה וזה מצייר לך אימוט, יש הרבה כאלה. בוא נעבור זריז על כל הסקינים, זה פחות מעניין. יש את הגייל פורס, שזה הטול הראשון שמקבלים. אחר כך יש לנו טיק שמקבלים, על הכיפק. גליידר ורוד ומוזר. מי שמכם אוהב את הדברים האלה, מי שיש לו את הדוביה ורוד או משהו, תהנו. סקיי דייבינג טרייל, מגניב, נחמד, מעניין. נראה לי שזה היה הירוק הראשון אם אני לא טועה, אולי אני טועה, לא זוכר בדיוק. זה מעניין. זה סקין שמאוד מגניב אותי, אני מת לקבל אותו. לא יודע, הוא נראה פשוט כזה, אבל עם איזשהו טוויסט, נחמד ביותר. יש לנו את הריקול שזכה של הילד. אז אני לא מאמין שהם הוסיפו את זה, אני כל כך שמח שהם באמת לקחו מישהו מהקומיוניטי, מישהו שלא עשה איזה משהו מטורף, אלא פשוט לגמרי. ריקוד מטורף. אוקיי, אז יש לנו עוד ציור קיר, יש פופקורן, שזה נחמד. יש לנו עוד סקיידייב שהוא נראה ממש ממש מגניב, כמה צבעים שונים, אני חושב שזה יהיה ממש ממש חזק. וכמו שהיה לנו את הגרזן, יש גם גליידר כזה שהוא כמו ציפור. גליידר אחד היפים, אני ממש התלהבתי. יש עוד גרזן, שזה נראה ממש ממש מוזר, זה אמורה להיות סוכריה, אבל זה פשוט לא. מה, אוקיי, טוב. יש לנו את זוי, אני חושב שזה יהיה סקין די פופולרי פה. ביחד עם הגליידר הברות שראינו בהתחלה, נראה לי זה יזרום. עוד טרייל של חשמל, גם מטורף מאוד. אימוט חדש של ריספקט. אוקיי, יש לנו ריקוד חדש, שהוא גם על הכיפק. אחלה של ריקוד, טרי לבבות, זאת אמורה להיות וונדר וומן. טוב, היא לא דומה לה, בתמונות היא נראית יותר דומה, אבל זה משהו. וואו, זה גליידר מגניב, זה גליידר של הגיבור על, מטורף. עם הגיבור על יש דברים מטורפים, אני כבר אראה לכם. זה הטרייל הכי מגניב שהיה לנו עד היום, זה המטאור. זה נראה לי באמת הכי מגניב שהיה לנו עד היום. ויש לנו את הסקואד לידר. אוקיי. זה חזק. אוקיי. וכמובן הסקין האחרון זה האומגה אאוטפיט. זה אותו גיבור על שראינו בהתחלה, רק יותר אדום, כמו האסטרונאוט. מה שמטורף בבטל פאס הזה, שאפשר בעצם לשפר את האאוטפיט של הגיבור על. איך עושים את זה? בצ'אלנג'ים יש הרבה דברים, בסדר? יש את הסטארטר, הרגיל, זה המשימות שלו, מי שמעניין אותו לדעת. לא משימות קשות במיוחד, אפשר לעשות אותן בקלות. יש את הבלוקבאסטר, שלא הבנתי מה זה הבלוקבאסטר בדיוק, אבל אני חושב שזה עוד דמויות. זה מה שאני חושב, ואתה מקבל את זה לפי השבועות שאתה מסיים. מעניין מה זה יהיה. וכמו שאמרתי לגיבור על, אפשר לשפר אותו. לפי הלבלים שעולים במשחק עצמו, אני בסיזן הקודם הגעתי ללבל 61, מקווה שהסיזן הזה נצליח להגיע ל-65, אבל מה שבעצם מקבלים זה כל הדברים האלה, כל האייטמים שאנחנו רואים פה. אני מניח שברגע שאתה מגיע ללבל עצמו, אתה מקבל אותו. וכמובן, ה-Weekly Rewards, יש לנו הרבה כאלה. מטורף חבר, פשוט מטורף. הייתה שמועה, מה נהרס? איזה אזור נהרס? האזור המרכזי שנהרס זה דסטי דיפו. עכשיו זה נקרא דסטי דיבות. ונפלו מטאורים בכל מיני מקומות אחרים במפה. יש כל מיני אבנים כאלה שנשארו שם, שאפשר לאסוף אותם. ברגע שאתה אוסף את האבן הזאת, הגרביטציה משתנה ואתה יכול לקפוץ יותר גבוה ויש ממך מין אורה כחולה כזאת. משהו מגניב ממש, פייטים בדברים האלה נראה לי מטורף. טוב חברים, זה הכל, מקווה שנהנתם. אני הולך לחרוש קצת, להגיע לרמות גבוהות, להשיג את הבטל פאסים של השבוע, ומקווה לראות אתכם במשחק. להתראות.